אבוטבול בל רגל אמין מקפיץ את הכדור, חפש את בלדה, אבל זה לא מסוגל וזה נכנס! 2-1 לרעננה, הפועל תל אביב חוזרת למשחק באחד השערים המוזרים שנראה העונה כנראה בליגת העל. כדור חופשי מאוד לא מסוכן צריך לומר, כדור קופץ על רחבת החמש. אף שחקן לא ניגש לכדור, אבל גם ליפשיץ נרדם בשער. והכדור חודר לשערו.